מתאימים. מושיקו חזר מהלימודים, עשה את כל הקוינסים שאמרתי, ולא רק זה, שבר, הרס, והאימא אמרה לו, חכה שאבא יבוא. בימי אבותיי, דקה לפני שאבא בא, נתן בעיטה, שבר את התמונה של סבא זיכרונה לברכה. שמעון בא, עייף, רעב, עצבני, אחרי טיפול שורש. למה טיפול שורש נקרא טיפול שורש? מוציא את השורש? לא, הרופא קודח מגיע עד הכיס. מגיע לשורש. השורש פה, לא תתבלבלו, כן? שאב לו על פיה, התעלל בארנק של שמעון, הפה שלו חצי רדום, כואב לו הראש מהטיפול, רעב, עייף ועצבני, ונכנס הביתה, ואשתו אומרת לו, בוא תשמע מה שהבן שלך אף. בוא. מחממת אותו עוד יותר, אני שואלת מחממת בעלה טוב מאוד. אתה יודע מה הוא שבר? מה? לא תאמי, מה? את התמונה של אבא שלך. די, עכשיו רואה את הרופא שיניים עולים. ואת הילד שקל הולך. מלאכים עולים. ואז הוא רץ אחרי הילד, האמא הרגישה שהגזימה, ואבא הולך ומוציא חגורה, ומוציא את הנחיים, מתחיל להרביץ, עכשיו האמא, אמא הבינה, לא, אתה הורג לי אותו, היא נכנסה, בואו, כיסא אחד, בואו, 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 בואו. תגידי, מה את עושה? למה את מחממת את בעליך לילד? טעות חמורה. אל תשאירי לבעלך שיעורי בית. את לא יודעת לאן זה, לאיפה זה ייגמר. כמה מקרים כאלה קוראים בבתים, חבר'י? אחרי שהאימא הרגישה את הטעות, כבר לעצור אי אפשר. כבר אבא באקסטאזה, אבא קיבל עצבים, לך תעצור את שמעון. זה בעיה? ומי סבל פה הילד מסכן, קיבל מכות שלא קיבל מחרים שלו. לכן הורים יקרים, אמהות יקרות, תפסיקו לא להעניש בצורה כזאת. בשום פנים ואופן. אחרי ששמעון אכל, שתה, נרגע, והילד הלך לישון, אז תגידי לו, תשמע, היום היה תקרית כזאת וכזאת, מחר אני רוצה התייחסות. לא היום, היום כבר ישן, מחר, דבר איתו, שוחח איתו, קיבלתי דיווח מאמא, אני יודע עליך הכל. זה ממש צייר אותי שהתנהגת בצורה כזאת אתמול. עכשיו לך תגיד לי אמא סליחה, עכשיו תמשיך לה את הידיים, תבקש סליחה. לא יכול, מתבייש. מתבייש? תכתוב לה מכתב. מכתב סליחה, שם לה את זה על השידה, האמא בערב באה לישון, אוי, מכתב עם מושיקו. לבבות, עשה לבבות. אמא, הכי יקרה, אני אוהב אותך. מבקש סליחה על אתמול. מספיק. זה ממש. זה חלק מתהליך הריפוי של הילד. לא צריך לקלוא אותו, להטיל עליו עונשים, תעשה, לא צריך. הנה, בפעולה כזאת עדינה, אפשר לגרום לשינוי בהתנהגות הילד. יש שאלות עד לכאן?